דרך אגב, מה הראיה שבן שמתחתן, אז הוא מעביר את הלב שלו לאשתו. פרקי דרבי אליעזר בלמד ב' כותב, רבי יוסי אומר, 3 שנים עשה יצחק אבל על שרה אמו. 3 שנים יצחק היה באבלות על שרה אמא שלו. לאחר 3 שנים לקח את רבקה ושכח אבל אמו. מכאן אתה למד, עד שלא לקח אדם אישה, אהבתו הולכת אחר הוריו. אהבה של הילד, אהבה ילד טוב, תמיד אוהב את ההורים שלו. באה אישה, לוקחת לו קצת אהבה מהם. לכן, כשאני רואה אנשים, הוא אומר לי, מה, הבת שלי התחתנה, שכחה אותי. אני אומר לו, שמע, הבת שלי עוד מעט מתחתנת. איך שסגרנו לה את החתונה, היא שכחה אותי גם. מה, אני עכשיו יושב, כן? לא מפריע לה, מה אני אעשה, גפר עליה? לא, אני אעשה. משתבח שמו לה, סגרה התאריך. איך שסגרה התאריך? אבא היה 120% בחיים, עכשיו הפך להיות 80, ואני עם האובססיה שלי, אם זה לא 130, אני משתגע. אז מה, חיפשתי מקורות בתורה, למה זה קורה לפני שאני משתגע? מצאתי פרקי דרבי אליעזר, שהוא כותב, מה לעשות, מה לעשות, אין מה לעשות. וכי יעזוב איש את אביו ואת אמו. דבק באשתו. אין לי בעיה שתהיה דבק אליו עד 120. אבל איפה אבא קצת? לא לשכוח את אבא. לא, היא לא שכחה, אני... באים אליי, פעם אנשים אומרים לי, תשמע, רבנו, מה קרה? בואי הנה, זה עוד לא התחתן, כבר לא בבית. כל היום רק איתה, טלפון, הודעות, מה, איפה אני? אני 24 שנה הוא גודל פה אצלי. כל הזמן, אבא, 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 פתאום אני שומע, בלי בה. אין בה, אין, שום אבא, אין בה, אבא לא בא. נשמה, תאורה, מה אתה? זה אין מה לעשות, זה... זה המשך של החיים, מה לעשות? חודש, חודשיים, ההתלהבות ירד, הוא ייזכר שאין כמו אבא בעולם, מה לעשות? הוא יבין שאישה זה לא כזה דיסנילנד, הוא עוד יצעק אבא! הוא עוד יצעק פאפי! לא טאטה! טאטה, טאטה! חתן שלי כפרה עליו, הוא זהב. הוא למזלי, הוא השתבח שמו לעדו, אה?